תשמע, אתה רואה ציבור שלם שטוען שאם העם יבחר את שופטיו, תהיה פה דיקטטורה. העם יבחר את שופטיו. איזה בדיחה. ממשלה שנוצרה בגלל מניפולציה של נתניהו, שריתך שני קוקויים, תואמי פייגלין, לעבור את אחוז החסימה מחד, ומאידך בוחרי שמאל מטומטמים שלא ראו את הסכנה והלכו לים, וראשת מפלגה שהשתן עלה לה לראש, וכך הצליח להקים קואליציה עם רוב זעום, חוקי לגמרי, שמנצל את ימי המלחמה להמשיך במהפכה המשטרית שהתחיל עם הקמתה. יחד עם ברית בין הבתרים, כן. התורה מביאה, אותה תורה שהביאה לך את ברית בין הבתרים, מביאה לך גם את הפתרון למי שאינם יהודים או אינם מתקבלים אל העם היהודי, כן. על פי עקרונותיו, כן. ולא עקרונות אחרים. הפתרון הוא גירוש. זהו, חזרנו לברית בין הבתרים. אנו נגרש את כל הערבים מהים עד הירדן, כי קשים הגרים כספחת. אנחנו 7 מיליון ישראלים, נגרש נגיד לפי הספירה שלך רק 4 מיליון מוסלמים למדינות מוסלמיות שסביבנו, שבהן נגיד 100 מיליון מוסלמים. וזה אגב בלי עזרת אף אחד, רק עם אלוהים. סליחה, ועם האבנגליסטים של טראמפ למלחמת גוג ומגוג. אני חושב שמרבית ערביי ישראל של הקו בוודאי רוצים להיות ישראלים, ואני חושב שהתוכנית הזאת תקסום לרבים מערביי השטחים. לא לכולם. אני חושב שמרבית ערביי השטחים רוצים להיות ישראלים. אני חושב שלא יניחו לך, אגב, זאת הסיבה שמציתי לך. אני שומע את זה לא מעט, והייתי מוכן להתפתה ולהסכים איתך שיש מצב. סביר לגמרי. העובדה שהם, מתחילת המלחמה, לא עשו דבר, מעידה במאות אלפי עדים שהם מעדיפים לחיות בישראל, ובלבד שימשיכו לקבל שוויון זכויות. ואני שואל אותך, למה? אז אתה אומר, או בלשון שהצבנה אותך, מה הבשורה של העם הזה? אין לי בשורה. קפצתי שלב, אמרת, אין לי בשורה, המטרה שלי היא לחיות. נכון. אז אמרתי לך שאם זאת המטרה שלך, אני אשתמש בלשון יותר עדינה ממה שאמרתי, אם זאת המטרה שלך, אז בחרת את המקום הכי גרוע לחיות בו. שאלה מצוינת. מאחר והיום אפשר להתבולל, אז נשאר רק הרצון להיות שייך לעם היהודי, שיכול, אם הוא רוצה, לחיות במדינה משלו בתנאי שיממש חזון. אבל כאן אנחנו חלוקים עם תהום. אתה, אני לא מאמין שאני כותב את זה, רוצה להחזיר אותנו כ2000 שנה אחורה, לטקסים הפגניים של בית המקדש עם הקורבנות וכהן גדול. הוא מוותר על כל התרבות היהודית העשירה שבאה במהלך אותם 2000 שנה. אתה זקוק לרופא. מקבל את התיקון החשוב שלך שמדינות זקוקות לחזון. ברנט, כמה זמן לקח לך להודות שצריך חזון? שאחרת באמת אין טעם להיתקע פה. היכן שאלוהים הבטיח לנו מולדת, והמרגלים אמרו ארץ אוכלת יושביה וצדקו. זיפט של מקום, ולכן צריך חזון. אבל גם מהחזון ברחת, כי אתה לא עונה לפייגלין. כן, החזון שלנו הוא חזון הנביאים, החזון הסוציאליסטי, החזון של המוסר. איך אומר פייגלין? גם המלך, נתניהו למשל, צריך לכפוף ראש למולו. ומשם יצאו אותן אליטות שלמדו להנציח את עצמן בלי קשר לשאלות של דמוקרטיה ורוב של... הימין בשלטון מאז רצח רבין עם הפסקות קצרות, והיום יש אליטות חדשות. עכשיו אמנה כמה מהמובילים שלהם. בן גביר, סמוטריץ', סון הר מלך, אלמוג כהן, דוד ביטן, טלי גוטליב, מאי גולן, ניסים ואטורי, שלמה קרעי, אורית סטרוק, אריה דרעי, דוד אמסלם, יצחק גולדקנופ, מירי רגב. הנה, יש לכם אליטות, ואלה הם רק קצה הקרחון של הסמוכים אל העתין המניב של נתניהו. הבסיס של הלאומיות הישראלית, הרצל אמר, אנחנו יהודים בדתנו. אנחנו לאומה בדתנו, בדת. אבל אנחנו לא מזוהים עם הדת. אתה רוצה שאנחנו נהיה מזוהים עם הדת. כלומר, אתה רוצה שללא יהודים לא יהיה מקום בתוכנו, כשווים. שאני מדבר איתך להיות עם ככל עם, אני כן מדבר חד משמעית על עם שבא מהיהדות, עם שגאה במורשתו, ואני לא מתנגד לחינוך יהודי במרכאות, לא בטוח מהצורה שאתה רוצה. אני חושב שדרך הישראליות, כמו שאמרתי לך, אפשר להגיע ליהדות יותר טוב ממה שאתה, מזה. יפה ברנט, לקח לך שעה להסכים לכך שצריך חזון. בנושא החינוך, מסכים איתך לגמרי. אתה מכיר את המצע של פייגלין בנושא הלימוד? יהדות על סטרואידים. בוויכוח עם גרופי שלו, שאלתי אותו למה לא חינוך זהה לכולם,
מגיל הגן והלאה, הכולל תנ"ך על שלל פירושיו, היסטוריה יהודית, מורשת יהודית, היסטוריה כללית, חשבון, עברית, ערבית ואנגלית חובה ומחשבים, ובתיכון פילוסופיה, ספרות יהודית ועולמית, ביולוגיה, גיאוגרפיה וכו' וכו'. הבנת את הרעיון. הגרופי נתקע, ממש נתקע בתשובה, שכל אחד ילמד מה שהוא רוצה או מה שהוריו רוצים. אם פייגלין מאשר את הרעיון הזה, אז הוא רוצה מדינה דתית, יהודית, כשרה ובורה. מי שברא את האצ"ל הייתה קבוצה של אנשים, ביניהם אותו הלל קוק שאנחנו מדברים עליו, וגם זה קשור בז'בוטינסקי, שהמטרה שלהם הייתה בדיוק הפוכה למה שלך, לא לשמור על הייחוד, המטרה שלהם הייתה להציל את היהודים, להציל אותם. יפה. ז'בוטינסקי היה אתאיסט, מה זאת אומרת? יפה, יפה. מעניין שהאגף הימני של הציונות היו אתאיסטים, ורצו מדינה יהודית חופשית. וואלה, איך הגלגל מסתובב לו. ובעצם הרעיון הוא להוציא את המדינה מהמשחק. כן, להוציא את המדינה מהמשחק ולהכניס את הדת. למשל, במדינה של פייגלין, הצבא הוא צבא שכיר, שמקבל תשלום מהשליט וכפוף לו בלבד. אז אין ממנו ויכוח. לא תחבורה ציבורית בשבת, לא תחבורה ציבורית ביום חול. אוקיי? אוקיי, בסדר, זה צורה של... וכן הלאה, לא נישואים דתיים ולא נישואים לא דתיים. לא הבנתי. יש תחבורה ציבורית או אין? יש נישואים אזרחיים או אין? לא הבנתי. כשמופקד בידי חייל או קצין, בטח טייס שאמון על מערכת נשק אימתנית וחיונית מעין כמותה, הוא לוקח את ביטחון ישראל שהופקד בידיו, והוא באמצעותו מנסה למנוע מממשלה נבחרת לממש את המדיניות שהבטיחה לבוחרים שלה. וזה לא משנה אם הוא עם המטוס הזה מפציץ את הכנסת או את משרד ראש הממשלה, או רק מאיים, הוא עם אותם אמצעים מגיע לאותה תוצאה. קוראים לזה הפיכה צבאית. אני לא חולק עליך. אני אומר לטייס הזה, חביבי, אני מצפה לך להגן על הגרמן גם אני אהיה דיקטטורה. בוודאי, בדיוק. זה הסילוף הכי גדול בשיח שלכם, של שניכם. מעולם לא היה איום באלימות. נאמר, אנחנו מפסיקים להתנדב, לא מתנגדים לשרת. יש ברית בין הציבור לבין הנבחרים. כאשר אתם מתחילים מהפכה משטרית, זכות הציבור להתנגד ללא אלימות. ככל שהאלימות של המהפכה שאתם מבצעים גדולה יותר, כך ההתנגדות. לא היה איום על חיי אף אחד. בפינוי עזה לעומת זאת הייתה התנגדות אלימה תוך כדי פגיעה בצבא ובמשטרה. אגב, בן גביר כבר צייד את כיתות הכוננות ביהודה ושומרון למקרה שממשלה חוקית, שמאלית, עם רוב של 64 מנדטים, תחליט לקבל הסכם הגנה בין ארצות הברית, מדינות ערב המתונות, ישראל והפלסטינים עם הסדרים טריטוריאליים. באמת שעשו סקר על כמה אנשים בישראל מאמינים באלוהים והרוב לא שלנו. יפה, אז זה נכון גם באמריקה ובכל העולם. כן, נכון. כאן חידשתם לי, כי אני חשבתי שרוב היהודים בישראל מאמינים באלוהים. יש לך משוגע אחד שרוצה את ג'נין, אוקיי? אז... אם אתה אומר, למה שיחלוק עליך דווקא בזה? אני חושב שהגלות הייתה סוג של מתנה. ניתן לנו, כשחרב מקדשנו והלכנו לגלות, ניתן לנו מתנה, קיבלנו את הקונספט הזה שבו אנחנו יכולים לשמור על זהותנו הלאומית בלי טריטוריה מתחת לרגליים, בלי ארץ ישראל, וזה נגמר. אפשר לשמור על הזהות היהודית, התרבות היהודית והמורשת בלי להיות דתי ולהאמין באלוהים. זה אפילו פשוט יותר. אבל מה? זה דופק את חותכי הקופונים וזה ממש לא מתאים להם. הם יעשו הכל כדי להמשיך ולהחזיק בצינור הממון הזה. בעקבות ההצטרפות שלי לימין במקרה, הבנתי שאתה צריך איכשהו לשנות דברים בתיאוריה, בכדי להתאים אותה לאנשים מאמינים. לא לשקר, ואני מצאתי דברים אמיתיים, כלומר את הקשר בין הלאומיות לדת, שזה דבר שהוא, יגידו לך חוקרי לאומיות בכל מקום על הקשר הזה. אבל ההפרדה בין דת ומדינה, הפרדה בין דת ולאום חייבת להתרחש. מסכים עם ברנט לחלוטין. אני חושב שאם אתה רוצה שמטוסים יטוסו כאן טיסות אזרחיות בשבת, כן. אתה חייב להפריט את נתב"ג. יופי, השאלה האם תרשה את הפרטתו בכדי לאפשר את זה. ברגע שחרב המקדש וגלינו מארצנו, הפכנו להיות דת. יפה. עכשיו אנחנו חוזרים אל ארץ ישראל, חזרנו אל השפה שלנו עשתה עלייה, העם עשה עלייה, השפה עשתה עלייה, אוקיי? בעזרת השם גם התורה שלנו תעשה עלייה, אל המימד הלאומי שלה,
ונחזור ונהיה עם שיש לו באמת מתוך הטריטוריה שלו, ומבית המקדש שלו. אבל איפה, תראה, את הבשורה האוניברסלית שלו. חייבים להבהיר, התנ"ך אינו מקשה אחת מבחינה של מסרים. החלק הראשון, התורה, הקדום ביותר, מספר סיפור מיתי. הספרים האחרים, מלכים ובעיקר הנביאים, מספרים סיפור מוסרי. סוציאלי אם תרצו, ואת זה ימצא הציונות. פייגלין רוצה להחזיר אותנו לתורה, ל2000 שנה אחורה, לא פחות. האנשים יהיו חילונים, לא רוצים את הברית, אז כמה שמגיע להם אושוויץ. השואה היא דבר שאין לו הסבר, ואין טעם לנסות בכלל לתת לו הסבר. אבל כשאתה הרי אמרת, אלוהים הזה שהביא את השואה, אין לי שיג ושיח. והנה אתה פייגלין נותן הסבר. לא שמרנו על 613 המצוות, כפי שאתה פייגלין ורבניך מפרשים אותן. זה העונש, וזה האלוהים שלך שמעניש אותנו בשואה. וסתירה נוספת, רוב אלה שנטבחו בשואה, למשל יהדות פולין, רוסיה, בלטיות, אפילו יהודי יוון ועוד רבים אחרים, היו יהודים מאמינים, שומרי מצוות, באלוהים לא העיף מבט. אחלה האלוהים שאתה מאמין בו. למה הם עשו את אוסלו? למה ביילין ופרס ורבין וכל החבורה הזו עשו את הסכמי אוסלו? אתה יודע למה? לא. אני אדלג. רון פונדק, האדריכל של דוקטור רון פונדק, הוא אמר, כי שאלו אותו, זה הרי הביא מרחץ דמים היום ונורא, זה לא הביא שלום. אוטובוסים מתפוצצים, מסעדות שמתרוממות באוויר, כל קונספט המחבל המתאבד לא היה קיים לפני אוסלו, אוקיי? אז הוא אמר ככה, עשינו את זה, ציטוט, אוסלו לא נועד להביא שלום, אוסלו נועד לייצר ישראליזציה של המדינה במקום יהוד שלה. המחבל המתאבד הופיע בתורה, וקוראים לו שמשון, אבל נורא יותר. אתם, הציונות הדתית, 2-3 קודם לכן, כפיתם עלינו יהוד של המדינה במקום ישראליזציה שלה. דחפתם לנו לגרון עם תנועת ההתנחלות על כל גבעה ותחת כל עץ רענן, 4 בתים, 2 עזים ומתנחל עם חליל, וכיתה של חיילים שמגנה עליהם. ולא לשכוח שאחר כך אחד מהמחנה שלכם עם רוח גבית מנתניהו ורבני יהודה ושומרון רצח ראש ממשלה. ואיתו את האפשרות, סיכוי, להשלמה, פשרה, וכך הגענו עד היום. כל אחד והאמת שלו, זוכר פייגלין? ולמה אני צדקתי ולא כל החכמים שחתמו והגנרלים והפרופסורים כמו היום, כל הכלכלנים? למה? צדקת. כי כמו שאמרתי קודם, רצחתם ראש ממשלה שהחליף אותו מי שאמר עליו שהוא בוגד, והרבנים אמרו שדמו מותר. אם אין דברים ששווה למות בשבילם, גם אין מה ששווה. על זה אני לא מתווכח. מסכים בהחלט. ממש שווה למות בשביל בית מקדש עם פולחן של קורבנות. וואלה, בכיף. ואליך, אלכס, בדיון הזה יצרת במה בעיקר לפוליטיקאי פייגלין להציג את משנתו, בלי להעמיד מולו מי שיכול להצביע על לקונות בסיסיות בתורה שלו. התנדבתי.